מה לא נבלת? אלק, לא נבלת. נבלתי? בטח נבלת, אני אראה לך באילו חוזר. לא, דשא באמת. לא יצא עם הבקבוק. זה מצחיק, מי אימא שלי, מצחיק. אחרי שעות, לא יצא כלום. די, די, המים. זה חלק שיש, ועשה את זה, נבלתי רצח. תנסי לו צילים מזה קטשופ. תנסי לו צילים מזה קטשופ. שירלי, תנסי להוציא מזה קטשופ. איזה חוט. מריו, תנסה להוציא לי מזה קטשופ. מי? לא יוצא לי זה. לא יוצא לי קטשופ. אה, תמונה? טוב. שלוש, שתיים, מוכנים? למה לא יוצא? אה, זה על וידאו. איזה טמבל אני. מה העניינים, אחי? בסדר, מה קורה? לא, אתה פה. שינו. Yeah.